פרשת ויקל. אם פרשות תרומה תצווה, כן, זה הצוואה למשה רבינו, ויקל פקודי זה הצוואה של משה רבינו לעם, ונדבת העם, התרומה של העם, והעשייה והמלאכה והקמת המשכן, זה החותם המעשי בנוגע למשכן, להקמת המשכן. בעצם יש כמה וכמה חזרות על יותר כלליות ויותר מפורטות על תרומת המשכן, מלאכת המשכן, הצוואה. כן, כותב הרמב"ן שכל החזרות האלה, כן, זה לגודל החיבה של עניין המשכן. בתחילת הפרשה כותב הרמב"ן כך, כן, שוב, הפרשה פותחת בויקל, כן, ויקל את כל הדת בני ישראל, כן, ויקל את כל הדת בני ישראל, יש פה איזשהו כינוס של כל עם ישראל, מזכיר גם את הביטוי הקל, מצוות הקל, כן, יש מצוות הקל, הרמב"ן רומז אליו, כן, כותב הרמב"ן, ויקל, לכלול כל הדת בני ישראל, האנשים והנשים, כי כולם התנדבו במלאכת המשכן. כן, ולכן, שוב, אז אחרי הדיבור בהר סיני, אחרי שבירת הלוחות, אחרי המסווה, כן, סוף הפרשה האחרונה, פרשת כי תישא, חזר וציווה וקהילם אליו כל העדה, אנשים, נשים וטף. כן, הרמב"ן מביא את הביטוי שבפרשת הקהל, כתוב מפורש בתורה, אנשים, נשים וטף. פה לא כתוב, אבל גזרה שווה. ויקל הקל, אפילו תף, כן, שם הגמרא דורשת, תף למה באים, טוב, הרמב"ן רואה גם את התף כאן. על כל פנים, הנקודה הראשונה, כן, מה העניין להקל? הנקודה הראשונה, כי כולם, כולם, כולם שייכים במלאכת המשכן, בנדבה, בתרומה, בעשייה, כולם שייכים, כי כולם שייכים במשכן. טוב, אני אומר, קצת חידוש ברמב"ן, כולל התף. גם אבן עזרא אומר בכיוון הזה, כן, טעם ויקל שישמעו הכל מפיו דבר המשכן שהתנדבו. כן, אז צריך שכל הדת בני ישראל, כולם, הכל, ישמעו כולם מפי משה רבינו, כן, את דבר המשכן, כדי שיתנדבו. כן, כולם שייכים בזה. כן, ודאי. זה שוב מעמיד אותנו על הנקודה היסודית, הכללית, שבמלאכת המשכן, במשכן, אנחנו ניגע בזרד, ודאי הצד הכללי, מצווה שמוטלת על הכלל, כן? ודאי שגם מצוות המשכן, מקדש, ועשו לי מקדש, כן? אם שואלים את עצמנו, מי מצווה, כן? ועשו לי מקדש. מי בכלל הציווי? התשובה, ודאי שהציווי הוא על הכלל. כן, כן, הגמרא בסנהדרין שאומרת, כן, הרמב״ם מעתיק את הגמרא בסנהדרין, כן, הרמב״ם בהלכות מלכים, כן, שלושה דברים נצטוו ישראל בכניסתם לארץ, כן, להעמיד להם מלך, להכריז זרעו של עמלק ולבנות את בית הבחירה, כן, שלוש מצוות. אז האלף הקודם לכל זה להעמיד מלך. למה להעמיד מלך? כי כדי לבנות מקדש צריך את הכלל. מהו הביטוי, של הכלל? זה המלך, זה בעצם הביטוי של הכלל, כן, המצווה שמוטלת על הכלל ועשו לי מקדש. טוב, ממשיך עוד הרמב"ן, וייתכן שאז ביום מחורת רידתו, כן, ורמה גולה מעניין המשכן, אשר נצטווהו מתחילה קודם שבור הלוחות, כן, אז הרמב"ן לשיטתו, אמרנו, נחלקו רש"י ורמב"ן, מתי הייתה הצוואה של הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. הרמב"ן אומר, הכל כסדר, כן, אין לשנות, כן, הרמב"ן באיזשהו מקום כותב, דברי אלוקים חיים, הכל על פי הסדר, הצוואה למשה לפני מעמד הר סיני, שמשה רבינו עלה להר, ושבירת הלכות, כן, והצוואה לעם אחרי, כן, הכל כסדר,
כן, ואליבא דרשי, הכל, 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 כן, כך רשי בפרשה הקודמת, הכל, סליחה, הצוואה, הכל, זאת אומרת, כולל גם הצוואה למשה רבינו, הכל אחרי חטא העגל ושבירת הלוחות. טוב, הרמב"ן, על פי דרכו, כן, ייתכן שכל זה היה ביום הוכרעת רידתו, כן, למחרת יום כיפור, למחרת רידתו, כן, ואמר גולם, עניין המשכן שמצטבר מתחילה קודם שיבור הולכות, כיוון שנתרצה להם הקדוש ברוך הוא ונתן להם לוחות שניות, כן, אז אחרי חטא העגל, ויחל משה, הקדוש ברוך הוא מוחל, נתן לו לוחות שניות, קראת עמו ברית חדשה, כן, שאלך השם בקרבם, כן, כל זה בפרשה הקודמת, הנה חזרו לקדמותם ולאהבת כלולותם, כן, וידוע שתהיה שכינתו בתוכם, כמו שציווה תחילה, שוב, לפני, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם. אז, וזה בעצם גם עניין שני להקל, כן, הרמב"ן, שוב, גם בא להסביר את ההקל, מה העניין של ההקל הזה? אומר הרמב"ן, הנקודה היא ברית חדשה, כן, הנקודה היא כן, ולפי הרמב"ן זה עוד יותר, כן, לפי הרמב"ן כבר נצטוו על המשכן, כבר הייתה צוואה, עוד לפני שמשה רבנו עלה להר, הייתה כבר צוואה על המשכן, כבר נצטוו, היינו, על כל פנים משה רבנו, הקדוש ברוך הוא כבר ציווה, כן, ובין לבין, בין שהקדוש ברוך הוא ציווה, לבין משה רבנו שמצווה, אז כן, יש שבר גדול, שבירת הלוחות, כן, אבל זה ודאי לא מתחיל משבירת הלוחות, זה העגל, אהרון, כן, לא ניכנס, אבל ודאי שיש משבר גדול, כן, הרגו איש אנשה, סליחה, הרגו איש אנשה במקום אחר, אבל עברו ושובו משאר לשאר במחנה, הרגו איש את אחיו ואיש את קרובו, כן, ודאי שיש פה קו שבר גדול וצריך רפואה, כן, צריך רפואה גדולה, יש שבר גדול שמצריך רפואה גדולה, ואומר הרמב"ן שפה, בצוואה על מלאכת המשכן, פה זה הרפואה, זאת אומרת, אז יש כבר לוחות שניים, והקדוש ברוך הוא כבר אומר, כן, משה רבנו מבקש בפרשה הקודמת, הקדוש ברוך הוא נאתר, שישרה שכינתו עליהם, אבל בפועל, השראת השכינה זה בדיוק כאן, זה בדיוק שוב, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, פה נמצאת הרפואה. כן, המדרש מביא, ראו קרא השם בשם בצלאל, עד הוא דכתיב, הרפא משובתם אוהבים נדבה. כן, אז בסוף הושע, כן, הפטרת שובה ישראל, שובה ישראל על שם אלוקיך, כי חשלת באבוניך, קחו עמכם דברים. כן, אז בתוך ההפטרה, כן, סוף הושע, אומר הנביא, הרפא משובתם אוהבים נדבה, כן, ככה מדרש מעתיק פה. היינו צריך רפואה, כן, משובתם, יש פה, שוב, יש פה שבר גדול, שבר נורא, חטא עגל. צריך רפואה גדולה, כן, ככל שהשבר עמוק יותר, צריך רפואה גדולה יותר, והרפואה, כן, הרבה משובתם, מתוך אהבה גדולה, כן, יש תשובה מאהבה, יש גם תשובה של הקדוש ברוך הוא מאהבה, כן, גם הקדוש ברוך הוא שב מאהבה, אוהבים, כן, ובעצם מה הנקודה שעומדת בבסיס התשובה, החזרה, איך הרמב"ן מגדיר את זה? חזרו לקדמותם ולאהבת כלולותם, כן, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, כן, אהבה גדולה שהיה סדק גדול, כן, אבל עומק החיבור מחדש, ברית חדשה, חזור לאהבת כלולותייך, כן, שבמידה מסוימת זה יותר גדול מהראשון, כן, אז מה יותר גדול? לוחות ראשונים ולוחות שניים? התשובה תלויים איזה צד מסתכלים. הלוחות הראשונים, מעשה אלוהים, המכתב מכתב אלוהים, זה ודאי, זה הלוחות הראשונים.
אבל חוד שניים שאחרי השבר זה... אדרבה, זה מצידנו. כן, אם אנחנו מסתכלים מצידנו, כן, לא בחינה מוחלטת, אלא בחינה יחסית ביחס אלינו, אז, אז הלוחות השניים, החיבור השני, כן, זה דומה לכל סוגיית הנסירה, כן, חיבור ראשון, שהוא חיבור טבעי ולא בחירי, כן, ונסירה, כן, והעומק המשמעות של הנסירה, כן, זה לחזור ולהתחמר מחדש חיבור בחירי, מרצון, מאהבה, שיותר גדול מהראשון, כן, זה על גבי הראשון, למרות השבר, אבל מרפא את השבר, תשובה מאהבה, כן, תשובה מאהבה שמהפכת זדונות לזכויות, כן, וזה עומק, עומק המעמד, כן, עומק הקל שפה, כן, ועומק מה שהמדרש מביא, הרפא משובתם אוהבים נדבה. על איזה נדבה מדובר? נדבת המשכן. כן, אז על מה הכל בנוי? על נדבת המשכן. כך, אני חושב, זה... מה? כן, אבל עוד לא הביאו. שוב, לפני רגע, אני אומר, גם לפי הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו, אבל עדיין, זה, פה זה החלק של העם, פה מצטווים ומתנדבים. מה? חטא העגל. חטא העגל זה הנסירה. כן, היה חיבור ראשון, היו לוחות ראשונים. חיבור ראשון שלפני הנסירה, הייתה הנסירה, המשבר הגדול, חטא העגל. וחיבור שני, לוחות שניים, כן, שוב, מחדשים ברית חדשה, כן, הרמב"ן קורא לזה ברית חדשה, כל מה שהקדוש ברוך הוא, כל המשא ומתן בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אם אין פניך עולים אל תעלינו מזה, ובמי ודאי איפה, כן, כל המשא ומתן, כן, זה נראה, צד אחד זה נראה כמו משא ומתן, אבל באמת באמת, הרמב"ן רואה את כל זה כברית חדשה שהקדוש ברוך הוא חוזר וקורא עם עם ישראל, כן, כן, גם הדבר הזה אשר דיברת אעשה, כן, הקדוש ברוך הוא נעתר, הקדוש ברוך הוא מתפייס, כן, הרפא משובתם אוהבי נדבה, זה הפסוק שמביאים חז"ל מביא המדרש, ושוב, נדבה, האהבה, שמתוך הנדבה, כן, מה מחוללת חזרה, אהבה גדולה, אהבת כלולותייך, בלשון רבן, מה נקודת המפנה, מה עושה את המפנה הגדול הזה, מה מחולל הנדבה, מה העניין? ושוב, המדרש מחבר את זה במישרין לנדבת המשכן, כן, הביאו בני ישראל נדבה לשם. כן, והמדרש מביא, כן, המדרש אומר, העגל מול המשכן, כן, בנזמים חטאו, בנזמים נתרצה להם, כן, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם ובניכם ובנותיכם והביאו אליי, מביאים, בנזמים חטאו, כן, בנזמים... נתרצה להם, כן, מה שכתוב בפרשה, כן, כל נדיב לב הביאו חך ונזם וטבעת וחומז כל כלי זהב. כן, אגב, המדרש מביא עוד שיש את השלמי ארבעה וחמישה. כן, אז המדרש אומר, אם בחטא העגל, כן, אז יש נזמים, אז פה יש חמישה מינים. כן, אם שם זה מין אחד, פה יש חמישה מינים, כך עוד אומר המדרש. טוב, מה עיקר הנקודה של הנדבה? מה הנקודה? מה פה, שוב, אני אומר, מחולל את התשובה הגדולה, את האהבה הגדולה, מחזיר את האהבה לקדמותה, עוד יותר מאשר האהבה הראשונה, אהבת כלולותייך, ברית חדשה, מה הנקודה הנדבה? מה הנקודה בנדבה? נדבת הלב. תראו, אני חושב, אין שום צל של ספק שבתחילת הפרשה... כן, קודם כל, הביטוי לב חוזר על עצמו לפחות שבע פעמים, כן, כל נדיב ליבו, אבל זה לא רק בנדיבות, אלא גם חכם לב, כן, נדיב לב, חכם לב, צריך להבין את מכלול הביטויים, נשאו ליבו, כן, נשיאות לב, כן, ושוב, כל נדיב לב, חכמת לב, נשא ליבן, שוב, חוזר שוב, כן. נדיב, חכם, נשיאות. כן, אין ספק שהנקודה היא הלב.
תראו, השפת אמת שואל, לב זה עיקר, אולי, טוב, טוב, מיד נראה במסילת ישרים, עד כמה הלב זה העיקר. השפת אמת שואל שאלה כזו, הוא שואל, מרבים מהם להביא. טוב, אז אני אומר, הפשט הפשוט מרבים מהם להביא מדי עבודה על המלאכה, כן? זאת אומרת, מעבר לצורך המלאכה, זאת אומרת, לא צריך יותר, כן? מעבר לזה לא צריך. טוב, אני אומר, זה הפשט, ודאי שזה הפשט. על כל פנים, שואל השפת אמת, מה בכך שמרבים? מרבים, אדרבה, מרבה הרי זה משובח, אז הוסיפו עוד. לא, הוא לא מפרט את השאלה, הוא מקצר בשאלה, אבל אני אומר, אז אפשר עוד, אפשר להוסיף. יש איזה שיעור לא פחות ולא יותר, זאת אומרת, בשקלים אמרנו שבהחלט כן, נכון? בשקלים, ודאי אם ינא עשיר לו הרבה ודאי לא ימית, הסברנו, עמדנו על זה, למה בשקלים עשיר לו הרבה ודאי לא ימית, אבל שער מלאכת המשכן, הרי שוב, שער תרומת המשכן, זה אין שיעור, אין קצבה, לא להשאיר, לא להני, עד רבה, כל נדיב לב, אז מה בכך שמרבים העם להביא? עונה השפת אמת, כן, על פי התז, כן, התז בסימן א', על... כן, מה שכתוב בשולחן ערוך מהגמרא, כן, אחד המרבה ואחד הממעיט ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. מה זאת אומרת אחד המרבה ואחד הממעיט? מה זאת אומרת, המרבה הוא לא יותר מאשר הממעיט? התשובה, כך אומר התז, היינו, אם אדם משער שהריבוי יגרע מהכוונה, מהלב, כוונת הלב, ככל שהוא ימעט, תהיה יותר כוונת הלב. ככל שהוא ירבה, זה יהיה ריבוי כמותי על חשבון האיכות, על חשבון כוונת הלב, או לענייננו כאן נדיבות הלב. אז על זה עדיף טוב מעט, כן, תז מחבר את זה, טוב מעט בכוונה מהרבות שלא בכוונה. היינו, הריבוי הוא זה שמפחית מהכוונה, אז טוב מעט בכוונה, כן, תז מחבר את כלל המאמרות. זה גם על תפילה, חידוש. יש חידוש, אומרים אותו בשם שלמה זלמן. אני אומר, זה חידוש. טוב, גם... טוב, היה גם ההילולה של רב שלמה זלמן. אני אומר, אפילו פסוקי דזמרה. זאת אומרת, רגילים להגיד את זה על תהילים, ודאי. אני אומר, אדם יכול לקרוא יותר פרקי תהילים, פחות כוונה, פחות פרקי תהילים, יותר כוונה, ודאי, תקרא פחות. אבל רב שלמה זלמן מחדש את זה, אמרת על תפילה, רב שלמה זלמן מחדש את זה על פסוקי דזמרה. אומר, מה עדיף? מה עדיף? קצת להריץ, כתוב, לא במרוצה, במתינות, טוב, כתוב, אבל בסדר, אבל לכתחילה ודאי צריך, טוב, יש שעון, אוקיי, אני אומר, סד זמנים, בסדר, אנחנו לא ב... אנחנו בעולם קצוב, מדוד. מה עדיף? סוד להספיק הכל, קצת להריץ, על חשבון הכוונה, או לא, יותר במתינות, בכוונת הלב, מה שתספיק, תספיק, לא תספיק, לא תספיק. אבל הרווחת את כוונת הלב, פסוקי דזמרה, מה עדיף? אומר רב שלמה זלמן, טוב מעט בכוונה, הרבות שלו בכוונה, כך אומרים בשמו, לא, כך אומרים בשמו. טוב, אני אומר חידוש, אבל זה... מה? בואו נאמר קודם כל, שנבין את... קודם כל שנפנים להלוכה, להלכה. אומר, למה יישא? אז אני אומר, ההקשר בפשטות זה נראה כמו מזמורי תהילים, זה נראה כאילו בסימן א', בסימן א' בשולחן ערוך, זאת אומרת, לא כתוב על פסוקי דזמרה, אחי זה גם פסוקי דזמרה. תראו, רב שלמה זלמן, כן, אני אומר, טוב, דיברנו רב שלמה זלמן. הוא קצת צידד, כן, יש רב חיים המפורסם, שכוונת הלב שלומד בפני מלך היא לעיכובה בכל התפילה. אחרת זה מתעסק, זה לא התפילה. בכלל לא, אין כוונה מלמד, אתה עומד לפני מלך. איזה מין תפילה זה? עבודה שבלב. אז אני אומר, בסדר,
לאו מילתא זוטרתא, הלוואי שנזכה, יש גם השגות של החזון איש בגיליונות רב חיים, אבל לכאורה נראה שרב שלמה זלמן כן צידד מסמורה, מהיסוד, הסברה הזאת היא סברה מסתבר. וכך יש סיפרו בני המשפחה שראו פעם, עכשיו בזקנתו, שהיה קצת מאוהר, אולי לא, קצת מדוכדך, היינו בערך ברכת המזון ונודה לך, והוא לא כיוון בנודה לך הודעה, אז הוא אומר, כאילו איזה, והוא אמר, כאילו, שאלו, תחקרו, כאילו, איזה מין הודעה הזאת, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא נודה לך, ואני יודע, חושבים, בסדר, אני אומר, בסדר, אנחנו, אבל רב שלמה זלמן, אני אומר, זה יוצא מן הכלל שבא ללמד על הכלל, כן, שאין כוונת הלב מספיק נודה לך, אז איזה נודה לך, איזה הודעה, איזה ברכה זאת. טוב, אני אומר, כוונת הלב. כן, אומר המסילת ישרים, סוף פרק ט"ז, כן, נקרא חלק מהפסקה, כן, המבחן שבו נבחנים ונבדלי עובדי השם עצמם במדרג אדם, מי שיודע לטהר ליבו יותר הוא המתקרב יותר ואהוב יותר אצלו יתברך. כן, אז דיברנו על אוהבם נדבה, אמרנו הנדבה זה נדיבות הלב. רגע, אמרנו את התירוץ של השפת אמת. השפת אמת מביא את התז, אז הוא אומר זאת התשובה, אומר זאת התשובה, מה זה מרבים? היינו מרבים יותר מאשר, כן, לשון השפת אמת, אמיתות כוונת הלב. זאת אומרת, זה ריבוי, אבל זה כבר לא בדיוק האמיתות של כוונת הלב, זה מעבר לזה. זה, אוי, בסדר, מביאים. אולי, יש בזה לב, אבל זה לא אמיתות כוונת הלב. מרבים? לא. אז נוותר על הריבוי הזה. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, כלשון השפת אמת, זה אמיתות כוונת הלב. אמיתות, סליחה, אמיתות נדיבות הלב. אמיתות נדיבות הלב. מעבר לזה, מרוויחים כמותית, אבל מפספסים את הנקודה המרכזית הזאת של אמיתות נדיבות הלב. כך מסביר השפת אמת, מרבים. טוב, בסדר. בסדר, תראה. אוקיי, אני, בסדר, לא דן על פשט המקראות והפשט, אבל זה דבר אמיתי מאוד. כן, הנקודה הזאת, אני אומר, זה כל כך יסודי בפרשה ובכל העניין שאנחנו עוסקים בו. טוב, ומתוך כך למסילת ישרים, כן, המבחן שבו נבחנים ונבדלים עובדי השם עצמם במדרגתם, כי מי שיודע לתאר ליבו יותר, הוא המתקרב יותר ואהוב יותר אצלו יתברך. שוב, האהבה בנוגע לתהורת הלב. כן, הראשונים שבארץ המה, כן, אהבות ושאר הרועים אשר תיארו ליבם לפניו, כן, הוא משה דוד מזהיר את שלמה בנו, כן, כל לבבו דורש השם, כן, וכך אמרו חז"ל, מכל לבבו דורש השם, רחמנא ליבא בעי, כן, הגמרא בחלק, כן, כי אין די לאדון ברוך הוא במעשים לבדם שיהיו מעשי המצווה, כן, אז אדם עושה את המצווה. אומר המסילת ישרים, העיקר לפניו שהלב יהיה טהור לכוון בה לעבודה אמיתית. אומר המסילת ישרים, מעשי המצווה, מעשי המצווה, אבל אם אין לב, אין את העיקר. טוב, תראו, אני רשמתי לעצמי, יש לדון, השוואה של הדברים של הרמח"ל לנפש החיים, כן, הנפש החיים אומר, הלב לב, ודאי שזה מעלה גדולה, אבל המעשה הוא מעשה, אם אדם עשה יצא, לא עשה לא יצא, עיקר תלוי במעשה, מעשה המצווה, זה המצווה, זה מה שקודם כל מצווה אותנו, לב, טוב, ודאי, צריך לשאוף, להתרומם, להשתדל, להתאמץ, אבל המצווה זה מעשה המצווה, כן, גם קודם הנפש החיים. טוב, אני אומר, יש מקום לדון. בסדר, כן, אני לא מקשה קושיות, אני רק מאיר, לא מקשה קושיות, לא מחפש תירוצים. כן, העיקר לפניו שהלב יהיה טהור לכוון בה לעבודה אמיתית. אני אגיד עוד משהו עכשיו, כן. והנה, הלב הוא המלך לכל חלקי הגוף ונוהג בהם. הלב הוא המלך. תראו, עוד יותר חריף, זה עוד יותר חריף, המסילת ישרים. אם הוא אינו מביא עצמו אל עבודתו יתברך, קרי, אומר הרמח"ל, הלב מביא את שאר האיברים, כן? הלב הוא המנוע, הלב הוא המנוע. כן, אז הלב מביא את שאר האיברים, ומה עם
הלב בכבודו ובעצמו, נשאר אישה מאחור, כן? מביא את שאר האיברים ואיזשהו תופס עמדה אחורית. אומר, כן, זה פשוט דבר הרמח"ל. אם הוא אינו מביא עצמו הלב אל עבודתו יתברך, לעבוד הקדוש ברוך הוא, אין עבודת שאר האיברים כלום. טוב, חריף, אני, בסדר, זה המסילת ישרים, בסדר, מוסר. אני אומר, עוד חשבתי, כן, שמתי לעצמי, אני אומר, גם הנפש החיים, אבל גם במידה מסוימת את התניא, כן, הלב הוא המלך, טוב, לכאורה, מסילת ישרים, סליחה, בתניא, כן, מלך, מוח לב כבד, המוח, כן, בתניא. טוב, המסילת ישרים מדבר פה על הלב שהוא המלך, מה? לא, לא, על איזה לב הכוונה? נראה לי... אני לא יודע אם זה רק רגש גריידה, אבל כמו העומק, עומק, תראו, הנה חינמי, לב מבין. כן. לא, זה לא רק ידיעה, זה לא נראה לי שזה רק נקודה של ידיעה. לא נראה לי שזה רק נקודה לישיעה. הלב זה... בעירה פנימית, עמוקה, זה הלב. כן, האמת שגם אתמול הזכרנו דעת, כן, ועד אלו ידע, כן, הרצון, כן, שבאמת בחסידות, הרצון, הכתר, למעלה מחוכמה בינה ודעת, הרצון, כן. תראו, אבל במידה מסוימת גם הלב משכן הבינה, נכון? רש"י בפרשה הקודמת מפרש בחוכמה בתבונה, תבונה, כן, רש"י אומר, חוכמה זה שומע ולומד מאחרים, תבונה זה... מבין מליבו, כן, זו לשון רש"י, שמבין מליבו. טוב, אולי נחתום... מה? תראו, שוב, יש את הצד הכמותי והצד האיכותי. אני חושב שזה ברור שחז"ל וכל המקורות שהזכרנו כן שמים דגש על האיכות ביחס לכמות, זה ברור. עכשיו אתה אומר, עכשיו אני גם מקבל, אני אומר, אחרי המעשים ימשכו לבבות, הרמח"ל בעצמו אומר את זה. כל הדברים שראינו פה ברמח"ל, פרק ט"ז, בפרק ז', אם תרצו, במידה מסוימת, זה כיוון, אוקיי, נגיד משלים. נכון, אני אומר, המעשים נמשכים מהלב, וזה בדיוק בדיוק הנקודה שמדגיש פה הרמח"ל פרק ט"ז, אבל אין גם צד הפוך, כן, אחרי המעשים יימשכו הלבבות, כן, אותו יסוד של החינוך, גם בעצם במסילת ישרים, כן, זאת אומרת, נכון, אני אומר, ושוב, באמת באמת בזה נוגע בעל התניא, אני אומר, לא תמיד ליבו של אדם ברשותו, לב לב, אבל מה עושים כשהלב לא בוער, מה עושים כשהלב על אש נמוכה, ולפעמים עוד פחות מזה, מה עושים, אז מה, אז בסדר, פה זה בדיוק, עבודת התמימות במידה מרובה, כן, של אחרי המעשים, משכו הלבבות, אבא, תעשה, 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 הלב יימשך, אבל תעשה, אל תרפה, תעשה. כן, בסדר, אבל חייבים גם, חייבים תעשייה, זאת אומרת, אי אפשר לדלג על זה, תראו, אני אומר, אדרבה, פעם רשמתי לעצמי איזה צד משותף, ליקוטי מוהר"ן, הרב שכטר, כן, רבי יעקב מאיר שכטר, כן, אשרי תמימי דרך, תורה א', וראיתי דברים מקבילים, נדמה לי אפילו גם מקריינא דאיקרטא של הסטייפלר ועוד,
שהצד השווה שבכולם, כן, אשרי תמימי דרך, מה זה התמימות הזאת? תמימי דרך, מה זה התמימות? שלמות, מה זה שלמות? תמימות, שלמות, זה אבוידה, אני חושב שגם הרב וולבה, בעלי אישור מאוד מדגיש את הנקודה הזאת, זה האבוידה הרצופה, התמידית, עד רבה, גם במוחין דקטנות. אז כשיש אורות, יש אורות, ברוך השם, נפלא, נפלא. אבל צריך להבין, אני אומר, אדם צריך, כשיש אורות, יש אורות, יש ימי חושך, כן, יש מוחין דקטנות, כן, ההרגשה היא אחרת לגמרי, ואף על פי כן, אני אומר, העבודה הזאת, עבודה יומיומית, עבודה מתמדת, עבודה שאדם לפעמים, כן, עבודה של התקפיה, אני אומר, זה אשרי תמימי דרך, זה בעצם בגדול, אני חושב, מונח, נדמה לי, בתורה א' של ליקוטי מוהר"ן, שוב, כך נדמה לי שבאר הרב רב יעקב מאיר שכטר, כמדומה, אם אני לא טועה, ומקבילות אצל מכלול רבותינו אחרים, כן, לא יודע אם, כן, זה תמימות, כן, תמימי דרך, תמימות, שלמות, כן, שלמות כל הימים, כן, בלי הפסקה, כן. טוב, עכשיו נדבר על שבת, שבת, פרשה, משכן, מלאכת המשכן. אני רק אגיד הצד השווה, בסדר, הצד השווה אולי... משכן עניינו אמרנו, ושכנתי בתוכם, השראת שכינה בתחתונים, זה עניינו של המשכן. השבת במידה לא מבוטלת, שוב, השבת שובתים, כן, שובתים ממלאכה. אז כן, דיברנו על זה בשבת, שביתה ממלאכה, ברור שזה לא רק שבל תעשה, לעשות את השבת, ברור שיש פה ממד של עשייה. כן, זה לא רק שבל תעשה, זה לא רק שבל תעשה ממלאכה, זה לא רק מנוחה. אילו זה היה אך ורק זה, זה נתפס כמו ערך סוציאלי, ודאי שזה לא... ממצה ולו מקצת מעניינה של השבת. יש בזה, אבל צריך להבין את העומק. כן, והעומק הוא, כמדומה שכך בשפת אמת, כל מלאכות החולין, ועוד יותר מזה, אפילו מלאכת המשכן, שגם מזה שופטים בשבת, השבת כן, משיבה, מרוממת, מעלה, את כל ענייני החולין, כל מלאכות החולין, כל... ששת ימי המעשה, לתקן את שורשם במקום עליון, כן, מחזירה הכל אל השורש, כן, לשון השפת אמת, כן, לשון השפת אמת, שהביטול, כן, הוא הקיום, כן, כן, הוא כותב את זה על המשכן, כותב את זה על המשכן, שורש כל המעשים להחזירם אל מקור האחדות, ומכאן הוא עובר לשבת, כן, המשכן והשבת, ובמקום אחר הוא כותב, כן, כן, הוא כותב, השבת היא השביתה ממלאכה, אבל בכן היא תיקון העשייה, כי בתולו של דבר, זהו קיומו. כן, על ידי שהמעשים מתבטלים בבוא יום השבת, על ידי זה הוא דבר של קיימה, כן, שבת מקור הברכות, מקור הברכות לכל השבוע כולו, למלאכות בעצמם, עצם השביתה ממלאכה, בשבת מקור הברכה זה מרומם את הכל, את המלאכות, כל המלאכות של כל ששת ימי המעשה שנזכה.